שלום לכם, כאן דקלה מור, על ידי יושבת היום דורית שמיאן. שלום דורית. שלום וברכה. דורית היא בעלת העסק לקום, והיא מלווה נשים שחלו בסרטן להתמודד עם המחלה. דורית, כשאת גילית שאת חלית בסרטן בלוטות הלימפה, מאיפה שאבת את הכוחות לקום? ספרי על התהליך שעברת. ברגע שעלתה אפשרות שאולי אני חולה בסרטן, הייתי לבד בקופת חולים, חזרתי הביתה, בעלי לא היה בבית, והתחלתי ככה בתהליך של הערב לטפל בבנות שלנו, היו לנו אז 2 בנות ברוך השם. מתי זה היה? לפני 11 שנים. 11 שנים. הגדולה הייתה בת 4.5, השנייה הייתה בת 2.5. אז רק שנגיד שהצופות שלנו לא יהיו מודאגות, היית חולה בסרטן בלוטות הלימפה ואת החלמת. והחלמתי, והיום יש לנו 6 ילדים ברוך השם. ברוך השם, אוקיי. ברוך השם. ובעצם הייתי מאוד נסערת, והייתי בהמון חששות, לא ברור לך מאיפה האפשרות הזאת פתאום צצה. כשבעלי הגיע, הוא ראה שאני מאוד לא ברורה, ביקשתי ממנו להתחלף, יצאתי למרפסת, גרנו אז בקומה שנייה, יצאתי למרפסת וראיתי למטה ילדים בגן שעשועים, עדיין כבר חושך, והם עדיין מושכים את זמן החזרה הביתה, עלויים על המגלשה, מתגלשים, קלק, מקבלים מכה, אומרים, צוחקים וקמים, חוזרים בחזרה למגלשה. אוקיי. אז אמרתי לעצמי, זה מה שהולך להיות פה, זה הולך להיות כואב, זה הולך להיות קשה, זה הולך להיות ארוך. אנחנו נעלה למגלשה, נקבל איזושהי מכה, נגיד די, אבל נצחק, ועוד פעם נראה משהו טוב, ונתמודד לעלות עוד פעם למשהו הטוב הזה. וזה הוביל אותנו בכל התקופה הזאת. אז איזשהו תהליך שהוא קרה לך מיידית, מיד את החלטת שאת... כן, זו הייתה החלטה של אותו רגע שאני לא מוכנה לוותר, זה הולך להיות התמודדות, זה לא מאבק, במאבק שני אנשים מפסידים, שני הצדדים מפסידים. זו התמודדות עם איזושהי מחלה שנמצאת, היא קיימת, אבל החיים ממשיכים הלאה. אנחנו לא מתעסקים מחזק יותר, מחלש יותר. צריך להתמודד עם זה, ממשיכים, קמים. דורית, זה שאת אמרת לעצמך, אוקיי, טק וקמים, זה לא תגובה טבעית. בדרך כלל אנשים שוקעים במראה שחורה או מתמודדים אחרת. במהלך כל השנה הזאת של ההתמודדות, תמיד היו את הנפילות. או שלי, או של בעלי, או של אנשים שסביב, ותמיד היה צריך להיזכר בחזרה. נכון, זה קשה, זה כואב, זה לא פשוט, יש כל מיני אירועים לא צפויים בדרך. אבל ברגע שיש לך איזושהי אמירה בראש, שהיא מלווה אותך, אז אתה צריך לתפוס אותה בשתי ידיים ואסור לך לעזוב. כי בעצם אתה חייב לקחת את הכוחות האלה ולהמשיך איתם הלאה. אתה חייב למצוא, יש בתוך כל אחד מאיתנו את הכוח הזה, באמת להתמודד עם הדבר שמגיע אליו, ופשוט לדלות את זה מבפנים, להחזיק בזה חזק וללכת. ובסופו של דבר גם שם אני בשביל אותם נשים שבעצם הולכות קצת לאיבוד. אני באה מהמקום הנקי הזה, אני לא שופטת, אני לא אומרת מה נכון ומה לא נכון. לתת להם בעצם להקשיב לעצמם, פותחת איתם את העניין, את השאלות, ואז הם מבינות מה טוב להם, מה לא טוב להם. כדי להזמין סדנאות והרצאות, או כדי להזמין ייעוץ עם דורית, או ליווי דורית, אפשר גם בפגישות אישיות, אפשר גם דרך הסקייפ. אתם מוזמנים להתקשר לטלפון שנמצא עכשיו על המסך, או לפנות אל כתובת האימייל שגם היא נמצאת עכשיו על המסך. דורית שמיאן, תודה רבה שהיית איתי היום. בשמחה, תודה לך. תודה לכם והרבה בריאות. כאן דקלה מור, להתראות.